שלום לכולם, בטח אתם לא ידעתם איפה אני הייתי כל הזמן הזה, ומי שידע אז יודע. אז תקשיבו, אני הייתי בקציני המאקו, שזה פנימייה צבאית. אני הרבה זמן לא הייתי סרטון, כי הרבה זמן לא הייתי בבית. אני באתי רק בימי שישי שבת, ולפעמים גם נשארתי שמה, ובאתי ביום שבת, והייתי הרוס, עייף, מת. אז לא היה כל כך זה זמן לעלות סרטון, ואני מעלה סרטונים שהמשפחה שלי לא בבית, כי אני לא אוהב לעלות לאדם סרטונים, לא נוח לי פשוט, אז אני אוהב לעלות שם לבתים. עכשיו כולם לא בבית, ניסיתי גם באודיו סיטי, נשים כאילו תודה, אתה משמור את הקובץ שהרי זה באודיו סיטי עשיתי. באודיו סיטי אני ערכתי הרבה, פתאום אני בא להעביר אותו לקמפטסטר סטודיו, לא מעט. זה משלם מהבנדיקם, יותר טוב, יותר נוח לי. עכשיו, אני רציתי לדבר איתכם לא רק על לא קשור לזה שחזרתי וזה, כי אני בסדר שם. אני רוצה לדבר איתכם על משהו שראיתי לפני כמה זמן, לא אגיד מי. וזה משהו שגם עכשיו אני חושב על זה, וזה משהו שכדאי לדבר איתו. כל פעם שאנחנו עושים סרטון, אז זה הולך ככה, אני עושה סרטון, אני מקבל 4 תגובות, לייק 1, 2 וזהו. למרות שאני מבקש, בסרטון שאני מבקש לעשות לייקים, עזבו לייקים, תגובות, בסרטון שאני לא מבקש, אתם עושים. זה כאילו, לא שזה אני מכריח אתכם או משהו, פקודה או משהו, לא יודע מה. אני פשוט, זה חשוב מאוד בשבילי, כי אם אתם אומרים, תעשה ככה וככה, אני אעשה ככה וככה, והכל. תראו, אני יודע הכל. לא בזה שמשוויץ, אני יודע הכל. כי אנחנו, היוטיוב בקהילה שמתפתחת מאוד בישראל, וכולם מבינים הכל כבר לבד. אני יודע לעשות סמים, לא סמים, זה עכשיו, סמים. אז, כי למדתי הרבה, אוהב את זה, מי שרוצה שנסתות על הצעים, שיגיד למה, שיגיד לי נעשה. זה לא משנה. אני יכול לצלם שם בבית ספר, ולהראות לנו, ולשמור את זה בטלפון, או לא יודע איך אני מצלם, ולחזור הביתה בנתיבים או בבית, ובדרך כלל יש לנו הרבה זמן חופש, יש לנו טוב. אז יש לנו כאילו הרבה חופש. אז נגיד אני אצלם בסרטון חצי שמזור, עורך, זהו. מעלה? נשתף מה שצריך. אבל כן, ככה אני עושה בדרך כלל. ככה עושים את זה, ככה צלמים סרטון ואז זה עושים מעלים. אבל כן, ככה זה יהיה. דקה אחת אני חוזר. חזרנו. אני שמעתי משהו, זה הלכתי לבדוק. סתם, אני צוחק, לא הלכתי לבדוק. אז זה חשוב, התגובות הן מאוד חשובות. באמת, הסרטון הזה תגיד מה אתם רוצים, יכול לעשות דברים חשובים ברחוב, כל מיני סגרים, הכל, פייסקים, סמים, כמו שאמרתי. אני רוצה להוסיף 17, אבל זה לא יפה
אתם חשובים, לא הצפיות. אתם עושים את הצפיות והכל. ככל שיש יותר תגובות, ככה אני יותר שמח ככה עם היותר סרטונים. זה גם תלוי גם במצב שאתה נמצא, אני פתאום מעניין, ולעשות משהו מעניין. אמרתי, וואי, בוא נעשה סרטון. בוא לתקן קצת, כן מצוין, לראות מה קורה וזה. זה עוד בגלל שאני מגיע לסוף טובה, תודה שאני עשיתי. זה לא טוב. אז לא רק ככה, תגידו לי מה אתם חושבים. הכל יפה. גם אם אני לא עושה כלום, תמשיכו להגיד לי, להפסיק לי בתגובות והכל. תמשיכו לעשות את זה. ואני אעשה הכל, אני מסתכל. בחיים מסתכל, כן חשוב. אם אני מסתכל על אנשים שהכי חשובים, אז מה שווה בזה? וזה מאוד חשוב. הסרטון הזה נצטרך של פונקציה שמדבר אליכם. כן, זה מאוד חשוב. והתגובות והשיתופים והסאבים בהם תוך כדי. אבל אתם בונים את זה מההתחלה. בלי בסיס של בניין, אני יוצא בניין, אני יכול. אתם הבסיס שלי ואתם תופקים אותי למעלה. וגם אם אני לא מלא הרבה סרטון, אני חושב למצאת שאני יותר נכון. וגם אם אתם מכירים, יש לי שם חבר. אם אתם מכירים, לא אני מכיר דרך, שקוראים דודר קול, מי שמכיר. שירשום גם זה בפידבוק, הוא חבר טוב שלי, אני יכול לעשות איתו על משהו. וגם יש מישהי, אולי יש לי אנשים שרואים, שמכיר את דן נאסר. כן, זה יוטיובר שפסלים ונעשה את זה שיתוף פעולה. וכן, אני עושה הרבה דברים כאלה, גם אם יש לי מההתחלה. ויש לי חבר שהוא אפילו התפקשות בסוני וגאס, אני יכול לעשות, ללמוד אפילו שבכלל אני יודע, אבל יש לי חבר שמה, יש לו גם אתר יוטיוב, שיש לו גם ערוץ יוטיוב, סליחה, ואני לא יודע כל כך קוראים לערוץ, אני אברר בשבילכם, אבל בינתיים, הוא טוב בסוני וגאס, אז הוא יכול לעשות סרטון, אני אראה את זה לערוץ שלי, הוא יראה את זה לערוץ שלו, כי אני טוב יותר בקמטסיה. וכן, ככה אני גם לומד מה אתם רוצים. כי, איך אני אגיד את זה? אני פוחד על עוד סרטון, ויש לי על זה נגיד 10 צפיות, וזה סרטון שאני מאוד אוהב, על משהו שאני מאוד אוהב. ואז לא סרטון שאני משהו שאני פחות אוהב, אבל אני עושה אותו, תוך כדי, נגיד, עם סרטון הדרכה. ואני פחות אוהב אותו, מאשר סרטון משחק, נגיד, לא באמת נגיד, ואני מקבל לזה יותר צפיות, אז אולי זה מה שאתם אוהבים. ואני גם אתחיל לאהוב את זה אם זה מה שאתם אוהבים, כי כשאני עושה את זה יותר, אני לומד להכיר יותר דברים על העולם הזה, על מה שאתם אוהבים, תלוי מה זה. גיימינג או הדרכה או הכל, אפילו סרטונים מצחיקים. אני גם בבית ספר שלי, בבית ספר הקודם וגם פה, בקציני ים, אני נחשב כאילו די מצחיק, וחלום שלא יודעים שאני כזה שטוטניק ומצחיק, ואני יותר לעשות דברים מצחיקים, תאמינו לי שכן. ואתם חשובים, זה מה שרציתי להגיד לכם, שאתם חשובים, ואני מבקש שתביאו לי בסרטון הזה תגובות. מצפה שגם לייקים, אבל לא חשוב, הלייקים לא כל כך חשובים, והתגובות זה דבר הכי חשוב, מצפה שיהיה פה לפחות 5 תגובות, אפילו יותר. אני מבקש ממכם. ותודה שהייתם איתי. קוראים לי אייל, מי שלא יודע עדיין. יאללה, תודה רבה. יאללה, ביי.